אנחנו בשדרות בן ציון, קינג ג'ורג', מיוזיקל סנטר זה שם, וזה בוק השופ. ועד לפני שבוע, כמו הם סגרו אותו לפני חודש בערך, עד לפני כמה ימים החלק הזה היה סגור, ועכשיו אתם יכולים לראות שיש כאן נתיב לאופניים, ועכשיו מתעסקים בצד השני. אז הם פוערים שם בור, אין לי שום מושג למה, אולי סוף סוף יהיה לנו אינטרנט מהיר, אבל זה הולך לכל אורך בוק השופ. אז למה אני יוצר את הסרט הזה? האמת אין סיבה, חוץ מהיסטוריה. כאילו, אתה יודע, אני אוהב לתעד. אז יש לי סרט אחד על הצד הזה, ואני אחזיר לכם אותו פה למעלה, תוכלו לראות אותו. עכשיו, לצד השני. והנה, השאלה, שים לב שגם הרחוב הוא חד סטרי פתאום. מאוד דו סטרי, והנה הקר שומר שעושים שם כל מיני דברים. אז בוגשוב בשיפוצים. תל אביב, 30 לדצמבר 2020.